מרשה חברה פרטית, היא דורגת מהעשירייה הראשונה, לא מגזים אם אני אומר, במדינה. אני אוהב אותה ואני אוהב את הלקוחות, העובדים, הספקים, היא חברה שעושה את העבודה כמו שאני בונה לעצמי. הייחודיות של הפרויקט הוא שהוא קודם כל בבסיס אנחנו מדברים על 118 יחידות שהן בתי מלאכה, לא מגורים. בדרך כלל רגילים לדבר פינוי בינוי מגורים, אבל החוק של פינוי בינוי מאפשר בכלל לבצע תוכנית של פינוי בינוי למשהו מוגדר כיחידה, ובתי מלאכה מוגדרת כיחידה. היתרון הגדול שאנחנו באנו עם חדשנות, במקום ללכת ולהקים 118 בתי מלאכה מחדש, אנחנו בונים מתחם מסחרי פלוס 2 מגדלים שבעצם מהווים עירוב שימושים, שהיום הוא מאוד פופולרי ונכנס בארץ יותר ויותר. הכוונה היא לקומות מסחר פלוס קומת פלוס קומה של מקום רב תכליתי שאנחנו עוד נחליט בהמשך עם העירייה מה אנחנו רוצים לעשות שם, ושני מגדלי משרדים שבחלק מהמגדלים יהיה לנו גם מלונית, ובעצם אנחנו נאפשר לבעלי הנכסים כיום לקבל חזרה או בתי מלאכה או משרדים כרצונם בפרויקט החדש. אני חושב שזה עובד די יפה. החברה כרגע בונה פרויקטים במאות מיליונים, גם יזמויות של החברה, גם יזמויות שאנחנו מבצעים עבור אנשים אחרים. אני מדבר על מאות יחידות דיור. כרגע החברה נמצאת בפרויקטים במרכז באיזה 1.5 מיליארד שקל של נרשה בשרון, של ההתחדשות העירונית. זה אחד הפרויקטים היפים שלנו, ואני לא מגזים אם אני אומר, הפרויקט שכרגע אנחנו עושים בנשר, עם עיריית נשר וראש העיר שאומר, הפרויקט הראשון שיצא והסנונית הראשונית שיצאה, אנחנו גאים להיות כאן בעיר הזאת, לעשות אחד הפרויקטים היפים ולשים אותו על החזות של העיר, שהיא אחד הפרויקטים היפים והמיוחדים שלה. כנס פינוי בינוי של פרויקט מתחם המלאכה 18 ברעננה, מתחם של 118 בעלי יחידות בתי מלאכה, שאנחנו מקדמים את הפרויקט שם מזה 1.5 שנה. התחלנו בפגישות עם אגף ההנדסה כדי לבחון מה ניתן לעשות בפרויקט פה, ולמעשה מה שאנחנו עושים ב1.5 שנה האחרונים, מגבשים פרוגרמה מול העירייה שהיא הבסיס לתב"ע העתידית שאנחנו רוצים להגיש, והיום בכנס עצמו שזימנו את כל בעלי היחידות והנכסים, אנחנו מתכוונים להציג את המתווה, פרוגרמה שגיבשנו עם העירייה, את ההצעה שלנו לבעלי הנכסים בפרויקט, וכמובן לחשוף את גולת הכותרת, שזה הדמיות שהכנו כיצד יראה המתחם בעתיד, משהו ייחודי חדש ברעננה, יביא בשורה לאזור התעשייה ברעננה ולכל העיר כולה.